אני רוצה שידע כל מחבל שאם עכשיו הוא רוצח ישראלי, המשפחה שלו לא תקבל ביטוח לאומי, לא תקבל, רק מאבדת דברים. במקום לחלק סוכריות, שיעשו את המזוודות ובדרך לעזה. זה דרך היחידה לעצור טרור. רוצים להיאבק במחבלים? תעצרו את הסיבה לעובדה שאנחנו שולטים. הסיבה, לא, זה הסיבה שלא שאנחנו כאן. הסיבה שאנחנו 50 שנה שולטים על עם אחר. ואתה רוצה באמצעים קולקטיביים להניש משפחות שלנו. ומלחמת ששת הימים הייתה ב-67. ולכן הניסיון להשמיד את מדינת ישראל קדם למלחמת ששת הימים. אני חושב שהסמל הריבונות עכשיו זה להודיע קבל עם ועדה, קבל עם ועולם, שצריך להפעות פה מדיניות חדשה בכל הנושא של טרור, ולגרש מחבלים ולגרש בני משפחה שידעו מזה. אני חושב שרק גירוש יכול היום לעצור את הטרור, כי היום כל רוצח יודע שהוא רק מרוויח. דרך אגב, כשאני הייתי אלוף פיקוד המרכז, אני גירשתי ואני תומך במקרים מסוימים גם בגירוש משפחות. אני שמח שאתה אומר את זה. לא, בהחלט. מה קורה כאן? בוא נזכור. ירו לנו בגב שני אזרחים ישראלים, שלושה אזרחים ישראלים מאום אל פחם. ירו לא רק לשוטרים האלה, בגב, אלה כולנו, זה אזרחים ישראלים. החברה הישראלית מצפה לטיפול שורש. זה גייס חמישי במלוא תפארתו. פה צריך להתחיל. הסחת דעת זה לדבר רק על הר הבית. בוא נדבר על ההסתה. אבל הם הצליחו המחבלים להדליק לצערנו את כל הר הבית. אנחנו נהיה יציבים מספיק כדי לזכור שהבעיה היא בעיה מבפנים שצריך לטפל בה. שתיים, אני חושב שהמשבר פה הוא גם הזדמנות להתחיל לשנות מדיניות במלחמה בטרור. מתי הם מחזירים לפה את הגירוש? אפילו בואו, באולפן הזה, דני אטום, ראש המוסד לשעבר, דיבר על החשיבות של גירוש מחבלים. לא יכול להיות מצב שהיום יותר משתלם להרוג ישראלים מאשר לגנוב לו את האוטו עם כל התנאים שמקבלים בבתי הכלא. אני חושב שכרגע יש פה הזדמנות טובה להילחם בטרור מבפנים.